טוב לראות אותך, לילי. רע מאוד לראות אותך, קרן קורן. רע מאוד. אז ניקי צילם את התמונות, אז איזה אסון קרה? מה זה בכלל מעניין אותך מצילם את התמונות? אז זהו, שניקי הראה את הצ'ק לרני. תודה ששוב הרס לי את החיים. על עוד דבר. סיימנו? כי פשוט אין לי את כל היום. לא, אני לא סיימתי. אני לא יודעת איך ואני לא יודעת מתי, אבל תשלמי על זה. את כל כך תשלמי על זה, קרין. בינתיים צילי מהחיים. או, אז זהו. זאת יכולה להיות בעיה. כן, שמענו אותך. ביי. אני בהיריון, לילי. ומאוד יכול להיות שצומח לי פה בבטן דובון קטן. לא, עכשיו את ממש הכנסת לי, אין ספק. נכון. לא, רגע, אם יהיה לי ילד מדובה, אז מה זה עושה אותך? סבתא שלו? לא, הסבתא רבא. זה לא ממש משנה, כי אין שום סיכוי. אז רגע, אז תני לי לחדש לך, כי אני ודובה. אז תני לי לחדש לך, לפני שנתיים דובה עבר ניתוח עיקור, קשור לו כל צינורית אפשרית. אמרו שזה טוב בשביל הפרוסטטה, מה דעתך? מה זה? מפקד החרפ המליץ. אלא אם כן ההיריון שלך נמשך שנתיים, מה שהופך אותך רשמית לפילה. אין שום סיכוי שזה שלו, ביי.